בוקר טוב לכולם וסגר נעים. היום אנחנו נעשה לכם ולוג שאנחנו מתעדים יום שלם בסגר. אנחנו מתחילים בארוחת הבוקר שלנו ואז אנחנו נעבור למשחקים. מקווה שתהנו איתנו ביחד. אז אנחנו הולכים להכין חביתות וירקות וגבינות ויהיה לנו טעים. אנחנו נקשקש. שלום! את אומרת להם שלום? כל הכבוד. רגע, מאמי, נתת את הגז. נשים שמן. נשים קצת מלח. מה, את רוצה לשמור את העגבנייה? כן. ואת בינתיים תאכלי אותה? קצת מלח. אמא, מלח. מלח. ובינתיים אנחנו נחתוך את זה, אנחנו נחתוך את הירקות שלנו. אמא. מה, מומי? מגה. את רוצה שיראו אותך במצלמה? כן. בסדר, אני תכף אסובב את המצלמה וכולם יראו את אדל. אה, גבית על מה, שמעתי גם רוצה. יש לנו מלח איפה. אז לא בלח. רגע, מאמי. אז לא בלח. את רוצה לעזור לי לחתוך את הירקות? כן. אוקיי. בינתיים יש לנו פה מלא מלפפונים. אנחנו יכולים לשפוך את הביצה. נעשה לנו מקושקשת. בואו תראו. מקשקשת המקושקשת. רגע, יפה של אמא. בסדר, מה? נכין להם צלחות לאלמוש המלפפונים הקטנים. לאגד נשים את המלפפונים. אתם שומעים איזה קשקשנית, אלמה? מה, היא לא רוצה שתנשקי אותה? לא. למה? אל, מה את רוצה שנעשה עכשיו? צבעים. תוציא את המוצץ, אני לא שומעת. צבעים. צבעים? אל, תראי מה הבאתי לנו. בוא נראה מה יש לנו פה בתוך הזה. תעשו לי מקום. בואו נראה מה יש לנו בתוך השקית. יש לנו צבע ירוק. ירוק. אלמה, רגע. יש לנו כחול. כחול? מה זה? צבעים. יש לנו צהוב. וואי, לא רגע. יש לנו גם. לא רגע. וואי, ורוד זוהר. לא, תביא לי אמא, אמא תשמור פה, ואני אוציא לכם דפים ואתם תוכלו לצייר. וואי, תראי כמה צבעים יש פה. וואי, אדל, יש גם... לא רגע. יש גם צבע... לא רגע. אדל, יש גם אדום. לא רגע. לא רגע, צבע צבע. לא, אדל, תעזבי את זה, מאמי. למה לא לגעת? הבאתי את זה בשביל לגעת. בואו לפה, עכשיו תראו מה אני עושה. אדל, בואי יד, אמא. לא, אמא. אדל, אבל מותר לה. כמו שזה שלך, זה שלה. בואו לפה, בבקשה. בואי תשבי פה ליד, אמא. אני אוכלת. בסוף אני אשאר פה לבד. אדל, את לא רוצה לעשות בצבעים? בואי ליד, אמא. אלמה, לא בפה. הנה אחד לאדל, הנה אחד לאימא, והנה אחד לאלמה. אבל את רוצה לראות מה אני רוצה שתעשי? אחי, סיימתי. רגע, את זה אני לא רוצה. אני רוצה שנעשה בצבעים, שנתלכלך.
אני רוצה שנתלכלך בצבעים. הבנת? כן. תראי מה אני רוצה. אני אשים לך קצת. אלמה? אלמה מסוכנת. לא, אני שמה לך. אני. אלמה, וואי וואי וואי. וואי עכשיו אני רוצה שתציירי עם הידיים. כן, ככה. וואי צריכה לשים קודם כל צבע על כל היד, כל היד, כל היד. על מלאך אסור, את אוכלי את זה. שימי פה את היד עכשיו. וואי, ראיתי נסימן של היד שלך. על מקחי. וואי, וואי, על מה מסוכנת. וואי, ועכשיו תשימי את היד שלך פה. פה, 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 פה. כל הכבוד! כל הכבוד לאדל, איך היא מציירת? לא רגש, שיבה לגר. זה גם של אלמוש. אבל ככה. וואי וואי, כמה צבעים. אמא, כמו צבעים. כמה צבעים? אז מה, לא נורא, אחרי זה נעשה מקלחת. את רוצה עוד דף חדש? וואי וואי וואי, תראי לי את הידיים שלך. לאן את הולכת? כן, תחזירי לשקית הכל. יש פה עוד צבעים, ואז אנחנו הולכים לשטוף אותך. אדל ואלמוש מכורות ליוטיוב, נכון? תראי את כל הבגדים המלוכלכים שלך מהצבעים. עכשיו נלך לישון צהריים? אתם עייפות? לא. מה, אתם לא רוצות לישון? למה? קצת לישון. לא. מה אני אגיד לכם? הם לא עייפות ואני כבר התעייפתי. נתראה בבלוג הבא. תגידי עוד פעם ביי ביי.